באבן שלמה לגרא, פרק ג' סעיף ד' כתב, אנשי חיל הם אבירי הלב. בשלמות הביטחון, להגות בתורה יומם ולילה, ושלא להשגיח על בניו ובני ביתו הצועקים ללחם. האם כך אני צריך להתייחס לילדיי ולאשתי? תשובה, כן, אם אשתך מסכימה. אם היא לא מסכימה, אתה לא יכול. אם היא התחתנה איתך על דעת כן, אתה אומר לה מראש, נאכל קש, במקרה הטוב. במקרה הלא טוב גם קש לא יהיה. היא מסכימה, היא מסכימה. אבל אם היא התחתנה על דעת משהו סביר, אז אתה חייב. זה התחייבות וכולו. אם היא התחתנה על דעת לחיות חיי רווחה, אז גם זה חובה. פעם פרסמתי לעיתורי כהנים תמצית של מחקר של סוציולוגית. מחקר לפני, לא יודע, עשרות שנים, על אברכיות מרכז הרב. את מאושרת או לא? שתי קבוצות. חלק אמרו, כן, מאוד מאושרת, זה בסדר. לא אכפת לי, אין לאכול, יש לאכול, בא לי בבית, לא בבית, אני מאושרת. חלק אמרו, נורא קשה לי, אבל אני מקבלת את זה. מסירות נפש, בשביל התורה. אז זה עניין אחר. זה עניין של הסכמה, שאשתו עולה עמו, ובינה יורדת עמו. אתה לא יכול לתת לה, אם היא לא מסכימה, רמת חיים יותר נמוכה ממה שהיה לה. אבל אם היא מסכימה, זה בסדר. לא מדבר על הילדים. הילדים, איפה שהם נולדו, זה מה שיש לנו. לא שואלים אותם שאלות. נולדו בארץ, למה נולדנו בארץ ולא מאמריקה? לא שואלים אותם. אנחנו עולים לארץ ופה נאכל קש, אנחנו לא רוצים, לא שואלים אותם. הילדים הקטנים נגררים אחרי ההורים. להיות עשירים, להיות עניים, להיות שמאלנים, ימנים, חרדים, לא חרדים. הילדים נגררים. בגיל בר מצווה, עובדים על דעתם, מחליטים. לכן אנחנו לא דנים על הילדים. תשובת, פתרי תשובות, פתרי תשובה עם עיני זרע הנה, רוצה לעלות לארץ, מסוכן, תעלו, אבל בלי הילדים. ילדים תשאיר סבא סבתא. לא נכון. איפה שהם הולכים, הילדים הולכים איתם. אבל אשתו צריך הסכמה. אבל צועקים ללחם. אבל גם הוא, כשהוא לומד תורה, אין לו לחם. כמו שלא אין לחם, לאשתו אין לחם. וזהו. רבי עקיבא ידוע. לא היה מה לאכול. ובחולו, הלל הזקן. לא היה מה לאכול. לא היה מה לשלם, שומר בית המדרש. רבי יוחנן וריש לקיש, לא היה מה לאכול. אמרו, טוב, נקיים, וחי אחיך עמך בעצמנו. נלך לעבוד. בדרך התיישבו סמוכים לקיר. רבי יוחנן שמע מה הכל. מי זה עוזב את התורה? נפיל עליו את הקיר. אמר לי, זה לא ריש לקיש, זה אילפה. אמר לי, אילפה, שמעת משהו? לא. אז זה מכוון אליי. אני חוזר לישיבה. חוזר לישיבה, לא יודע מה לאכול. אין לו, הוא מקבל את זה באהבה. אשתו מקבל את זה באהבה. ואחד הוא קצין. כסף יש, אבל הוא לא בבית. זה קשה נורא.
קצין בקבע, יחידה קרבית, הוא מקבל את זה. ואשתו גם מקבלת את זה. אם היא לא מקבלת את זה, הוא לא יכול להמשיך, נפשית. הוא אומר, טוב, טוב, אני חוזר הביתה. תלמיד מהישיבה, לא זוכר, סגן אלוף. אמרתי לו, ומה אשתך אומרת? היא דוחפת אותי. כמה פעמים אמרתי לה, זהו, אני מפסיק, אני רואה, את לבד, קשה לך. היא לוקחת את התיק של הצבא, שמה לי על הגב, דוחפת אותי החוצה וסגרת את הדלת. כבר התוספות שאלו, מה זה תלמידים הלכו ללמוד בישיבה? 6 שנים, 12 שנה, אסור. יבמות סמר ג' הם מתרצים. נשותיהם לא רק הסכימו, אלא דחפו אותם. כמו רבי עקיבא, אשתו דחפה אותו, ועוד אחרים. כי הסכימה, צריך לבדוק מה זה להסכים. נסכים בלב שלם, לא בלב שלם. לא, נשותיהם דחפו. לכן. טוב, עכשיו ארץ ישראל, אין בדיוק מצב כזה שצועקים ללחם. זה לא מדויק. כן יש. יש הרבה אנשים בארץ, קשישים, רעבים. או אוכל, או חשמל, או תרופות. טוב, לא תרופות, מתים. יש עדיין. אבל נדבר פה על מי שלומד תורה. בסדר. קבוצותיו טלטלים, שחורות, כעורב. ומי שמשים את עצמו אכזרי על בניו כעורב. הוא אכזרי. באמת הוא לא אכזרי. כי הם זוכים לתורה ולקדושה ולטהרה ולאושר אמיתי ולרוממות. הוא לא אכזרי, אבל למבט עין הוא נראה אכזרי. ולכן זה בסדר גמור, מה שאומר הגר"א. אז המציאות הייתה שאין לחם. עכשיו המציאות היא לא כזאת, אלא שחיים בצמצום. האנשים החיים הכי הרבה בצמצום במדינת ישראל זה החרדים, ואנשים הכי מאושרים במדינת ישראל זה החרדים. לא אכפת להם. שהם ישנים על הרצפה, על מזרונים, לא אכפת להם. בקושי סוגרים את החודש, לא אכפת להם. הם שמחים, תורה, מצוות, קדושה. הם לא אומללים. לכן, מה שאומר פה הגר"א, שזה לא המצאה של הגר"א, זה כבר חז"ל. אכזרי על בניו כעורב. זה לא המצאה של חז"ל. זה פסוק, קבוצותיו טלטלים שחורות כעורב. מסירות נפש, יש דבר כזה. אי אפשר להכריח אדם מסירות נפש. אבל אם היא רוצה, ואשתו רוצה, זה צדיקים גדולים. הילדים יתרגלו. יגיע ליום המצווה, לא מצא חן ביניהם. יעברו למקום אחר, בברכת הוריהם. במשיבת מרכז הרב לא היה מה לאכול לרווקים, לא היה. הלכו לבית התבשיל, עמדו בתור לקחת אוכל, אבל היה קשה שם, אנשים דחפו בתור, תלמידים עדינים לא בנויים בשביל זה. דיברו עם הרב סיודה, טוב, הרבנית תיתן לכל אחד כל בוקר ביצה ושתי פרוסות לחם. זה מספיק. זה מה שהיה בשבילת מרכז הרב. בהתחלה, כשזה היה ברחוב הרב קוק. עכשיו מצב יותר טוב, ברוך השם, שני ביצים, 4 פרוסות לחם. למשל, השתפר. טוב, עד כאן הנושא של המסירות. מה היחס
שצריך לתת תלמיד ישיבה שלומד ברוב ימות השבוע עוסק רק מעט במלאכה ליום השבת שעיקרו הוא מנוחה ולימוד אחרי עיסוק במלאכה ברוב השבוע. שאלה טובה. אדם רגיל, שבת, זה ללמוד תורה. כתוב הרבה ספרים, ספרי מוסר ואחרים. אדם לא לומד תורה. יש ביקורת עליו. למה אתה לא לומד תורה? אני עובד קשה. מהבוקר עד הערב. אולי. אולי בגלל שהוא עובד קשה בוקר. אולי בגלל שהוא לא רוצה. אבל שבת יש לך זמן. אז למה אתה לא לומד בשבת? אם הוא לא לומד בשבת, יש טרוניה על כל מה שהוא לא לומד כל השבוע. שבת יש לך זמן. למה אתה לא לומד? אבל מי שלומד תורה כל השבוע, לומד קשה, הולך לישון מאוחר, קם מוקדם, גם עובד קצת, שבת, מנוחה. לא אמרתי שלא ילמד בכלל. שבת, מנוחה. אני כבר לא זוכר. מי שטעה תפילת שבת, מכל לומר, לא יודע, אתה קידשת, הוא אומר, אתה חוננתנו. זה תלוי. זה סימן רע או סימן טוב? לכאורה זה סימן רע. שכחת זה שבת. לא זוכר, צריך להסתכל שם ביור הגרא. לתלמיד חכם, זה סימן טוב, כמו חול, לנוח. לתלמיד חכם, אמר איזה סימן רע. שבת זה שבת, זה לא חול, תלמד תורה. לתלמיד חכם, בסדר, שבת, נח, קצת. לא אמרנו לנוח כל היום. יש ספר, זכרו תורת משה. שכחתי שם המחבר. נכדו של חיי אדם. יש בדיחה. למה הוא קרא לספר שלו חיי אדם? כי אף אחד לא יעיז לכתוב קיצור חיי אדם. אבל נכדו כן כתב קיצור, וקרא לזה זכרו תורת משה. אז הוא אומר שם, שבת, ליהנות, לנוח, אבל גם צריך ללמוד. אחרת זה אי צדק. איפה, היינו אומרים בימין, איפה הסוציאליזם? הגוף נהנה, והנשמה. היא לא בן אדם. אז ודאי, שבת, צריך ללמוד. אבל מותר לו לנוח, קצת לישון, יום חול הוא כוס ישן, קצת לנוח, קצת לידמה. זה בסדר. זה חלק מעונג שבת. אבל לא רק. אנא לחפש ביור הגרא שם על מי שטועה ואתה חוננתנו. או לשאול רב דוד, הוא מכיר הכל בעל פה. לא רק שהוא מכיר הכל בעל פה, הוא גם ענב. טוב. חציו, אלף זה לא שבת, זה יום טוב. יש מצוות עונג שבת, שמחת יום טוב, זה לא את המגדרים. אבל חציו, היום 24 שעות, 12 שעות אתה אוכל, ישן, 12 שעות אתה מתפלל ולומד, בסדר? הוא מצטער שהוא שאל, טוב. אני רוצה להישאר בישיבה למשך רצף ארוך בכל פעם, אך משפחתי מתגעגעת ומבקשת שאחזור, כיצד עליי לנהוג. כנ"ל, מה נעשה? אם על אשתו ועל ילדיו הוא אכזרי,
קל וחומר על משפחתו. אנחנו חוזרים על זה. אדם היה הולך, נשוי, ללמוד בישיבה הרבה שנים רצוף. היה חוזר בתשרי ובניסן. היינו עשרת ברכות, אבל למדי עמוד בית, זה המקור לבין הזמנים. חוזר, עובד. ניסן אלול, עובד, חגים, משפחה. 5 חודשים לא ראו אותו. הרגיל, שם יבמות סמר ג' 6 שנים הולך לישיבה, חוזר אחרי 6 שנים. רבי יהודה הנשיא, אחד התארס עם הבת שלו, הוא אומר, תלך ללמוד 6 שנים, אחרי 6 שנים, חתונה. אני יכול לראות אותה פעם אחת? בבקשה, רואה פעם אחת. יש רעיון, אולי רק 3 שנים, התאהב בה. בסדר, 3 שנים. אפשר לראות עוד פעם? כן. יש רעיון. אולי התחתן עכשיו, אחר כך לישיבה. התבייש שהוא התאהב באשתו. אמר לו רבי, אותו דבר קרה לקדוש ברוך הוא. אתה וחברה טובה כביכול. כי הקדוש ברוך הוא אמר, קודם עולים לארץ, תביא אמו ותתאהן מו, והרם התחלתך, מקדש השם, קוננו ידיך, עולים לארץ, בונים מקדש, ראית עם ישראל, אמר, בונים עכשיו, משכן. איך בונים עכשיו משכן? הולכים במדבר. קרוון, זה על גלגלים, זה מתפרק. תתאהב בנו הקדוש ברוך הוא. רבי עקיבא, למדנים, 12 שנה. רבי עקיבא, 24 שנים. טוב, הוא חזר אחרי 12 שנה. דיבר עם אשתו, שתה קפה. אמרה לו אשתו, שואלים אותי, תלך עוד ל-12 שנה. עוד לא עוד 12 שנה. לכן, אם אתה מבני עקיבא, אתה חוזר הביתה כל 24 שנים, כמו רבי עקיבא. אם אתה לא מבני עקיבא, 12 שנה. אתה מהעזרא או מאריאל, 12 שנה. זה הנחה. אפשר להתגייר לתנועה אחרת? לא. זה בגנים. אני לא מדבר כשההורים הם חולים. זה משהו אחר. זה מצווה דוחה תלמוד תורה. אבל אם הם מתגעגעים, רוצים לראות, מה נעשה? ולא מתגעגעים לבן שהוא בצבא? פעם הקראתי מכתב של קצינה בצה"ל. אתה צריך להתייחס ללימוד תורה בישיבה כמו שחייל מתייחס לצבא. זהו. חייל נהדר? לא. אתה לא נהדר מהישיבה. בלי הרשימות לרשום מי הולך וזה. מותר ללכת לחתונה? חייל הולך לחתונה. אבל לא מתעכב שעות. הוא חוזר. חייל עובד? הוא לא עובד. גם אתה לא עובד. אותו דבר חייל, אותו דבר תמיד ישיבה. אתה לומד בישיבה, מקבל דחייה מהצבא, בגלל שאתה לומד בצורה רצינית. מה זה רציני? אותו יחס כמו חייל. מכתב ארוך. קצינה חילונית. הגיע המשיח. הקצינה החילונית מלמדת שקידת התורה. יותר טוב ממנהל הישיבה. חבל, היינו מזמינים אותה. הייתה אומרת. יש לי למטה במדף התחתי תיקייה עם ניירות כחולה כזאת. שם של איזה ספר קודש של החתם סופר וכו'. אז מה נעשה? צריך להיות בצבא. ואותו דבר, תורה, אותו דבר צבא. תיקייה כחולה קטנה שדומה לספר. לכן, נכון, פעם בישיבות, הנה הוא מצא. לא חשוב, אבל זה הקצינה.
מאת עבודת בחורי ישיבה, דורכים שירותם, מפקדת פרקליט צבאי ראשי, ענף ייעוץ וחקיקה. אל תשאל אותי מה זה. פנייתכם, בה העליתם שאלות רבות שעניינו הסדר דחיית השירות לבחורי ישיבת שתורתם אומנותם הועברה לטיפולנו. שתיים, זה מסודר. בתשובתנו נציג בפניכם את העיקרון עליו מושתת הסדר זה מתוך תקווה כי הבנת העיקרון לא רק תסייע בידכם ליתן מענה לשאלות שהצגתם, אלא גם תדריך אתכם בפתרון שאלות אחרות שיכול ותתעוררנה בעתיד. מה שנקרא בענייניו. כידוע לי, בקשתו של תלמיד ישיבה, דוחות יש רשויות הצבא את שירותו הצבאי של זה על מנת לאפשר לו ללמוד תורה. על כן, בשעת שחבריו, בני גילו, מקדישים מיטותיהם, מרצם וכישרונם לטובת השירות בצה"ל, ניתנת לו האפשרות להקדיש את עיתותיו, מרצו וכישרונו לטובת לימוד תורה. לא זו בלבד, אלא שהמבקש דחיית שירות כאמור, נוטל על עצמו תנאי, לפיו בתקופת הדחייה רק תורתו תהיה אומנותו, ואסור לו באותה העת להתפנות לעיסוקים אחרים, זולת לימוד תורה, בין אם קיבל עבור זה שכר, בין אם לא, בדיוק כשם שלא יעלה על הדעת שחייל שנקרא לשירות צבאי יעסוק באותו זמן בעיסוקים אחרים. יאמר כי בתנאי זה חל, שתנאי זה חל על כל מי שביקש למנות עם הלומדים תורה במקום לשרת בצה"ל. רווק כנשוי, זה שהשלים את פרק השירות הצבאי ושנמצא עדיין לפניו, אלה כאלה מתחייבים כי אומנותם תהיה התורה והיא לבדה. מובן שאין פירושה שהתחייבות זו שאינם בני חורין להתפנות לעיסוקים משפחתיים אישיים, הקו המבחין בין עיסוק שהוא אסור לבין עיסוק שהוא מותר, על פי תנאי הסדר, מתמקד אמנם במהות העיסוק ובאופיו, אך גם בכמותו ומשך הזמן שהוא דורש מתלמיד הישיבה שביקש להיהרג מועלה של תורה, ולהקדיש עצמו ללימוד בעניין זה כמות בהחלט יכולה להיות גם איכות. הכמות הוא איכות, זה חקיר של רב חיים. זאת אומרת, כזית, פחות מכזית, זה לא נקרא אכילה. זה חקיר, מה זה? ביותה הופכת את העיקר לטפל ואת הטפל לעיקר. נמחיש זאת בדוגמה. רשאי גם רשאי לדעתנו תלמיד ישיבה לעשות מצוות ביקור חולים או מצוות צדקה. אך אם ניטוש את ספסל לימודיו ומהבוקר עד ליל יעסוק במצוות אלו, בריא כי אין הוא מקיים את התנאי תורתו ומנותו. וגם העילה לימוד תורה בגינה נדחתה התייצבותו אינה קיימת עוד. שבע, נמצא. העיקר הוא לימוד התורה ואין בלתו. זה שקיבל עליו את התנאי תורתו ומנותו אינו רשאי להתפנות לעיסוקים מלאכות אחרות שלא יעלו בקנה אחד עם מטרת דחיית התייצבותו לשירות הצבאי ועם התנאי שעליו לקיים כל זמן שהתייצבותו נדחתה. אז הגיע יומת המשיח או לא? נו, ודאי מה שהגיע. הקצב מגולנו, ודאי. טוב. זה ממש למדנית, כי יש עליה כבר פירושים. זה לא רש"י, זה תוספות. תיאורטית, בין הזמנים, הוא יכול לעבוד. וגם בשעות הבנויות. אבל כיוון שתלמידי ישיבה, לא זאת, אחרים, רמאים, אז סגרו לגמרי את השער. אתה עבדת, לא, זה היה בין הזמנים. תוכיח, כן, לא, כן, לא. ככה המציאות הייתה. ולכן סגרו את השער, אי אפשר לעבוד בין הזמנים, אי אפשר לעבוד
אני יודע, יום שישי אחרי צהריים אפשר לעבוד ברוך הבא, אי אפשר. אבל מה אני יכול לעשות? יש לי אישה וילדים. הולך לקצין העיר, אדון קצין העיר, אני תלמיד ישיבה, אני יכול לקבל אישור לעבוד בין הזמנים, או אני נשוי, או ההורים שלי עניים, לא משנה. בבקשה, בודק, נותן לך אישור. קצין העיר, בירושלים, לא יודע איפה הוא גר, לא יש, אם יש איזה יוצא דופן. אבל אני צריך לקנות משחת שיניים. טוב, משחת שיניים, אתה עובד 7 דקות כל חודש, אני יודע מה, קצין העיר, כן. אומר אדם נשוי שכח מאשתו וילדים. 3 שנים, 6 שנים וזה. ומעשה שם בגמרא, מומלץ, יבמות ספר ג'. הלך ללמוד בישיבה. חזר אחרי 4 שנים. אשתו ראתה אותו, התעלפה, התקף לב, מתה. אמרו החכמים, זה לא פייר. חיכתה לו כל כך 4 שנים ואחר כך היא מתה. התפללו, קמה לתחייה. אחר חזר לעיר, אמר, אני לא עושה אותה טעות. התיישב את המדרש, אמר לי מישהו, בבקשה, תודיע לאשתי שאני פה, אני מגיע עוד שעה. לומד, ניגש בחורצ'יק, שלום הרב, כן. אפשר לשאול שאלות, בסדר, שאל שאלות. שואל שאלה, עוד שאלה, עוד שאלה. אומר, הבחור הזה ממש למדן. פתאום נזכר שיש לו בן בערך בגיל הזה ואני הפקרתי אותו והשארתי אותו. אם הייתי נשאר אלי בן כזה, קיצור, נשבר לו כל מצב הרוח. טוב, עברה שעה, חוזר הבחור, הוא למדן, מלווה אותו בדרך עם שאלות, מגיע הביתה, אמר, טוב, סליחה, אני נכנס הביתה. אמרת לאשתו, זה הבן שלך. איך הבן שלו גדל בתורה אם אבא שלו לא היה בבית? מהמחשבה שאביו מוסר נפשו לתורה. המחשבה הזאת, הידיעה הזאת, חיזקה אותו יותר מכל לימוד וחברות הדברי תורה ומה שאתה רוצה. אז אם האבא הוא אידיאליסט, זה מחנך את הילדים. לא אומר זה מחנך את אשתו. אשתו גם מחנכת אותו. אמרת, ממילא צריך הסכמתה. אז הוא בן אדם. השאלה, מה זה בן אדם? מה זה בן אדם? אדם שאוכל ושותה ונהנה ומתרווח במיטה? מה זה בן אדם? נכון, צריך לטפל בילדים. טוב, זה שוב מצווה. כמו חולה אתה חייב, לילדים אתה חייב לטפל. נכון, אבל גם זה לא להגזים. שבת למד ג' בערך, למה בניו מתים? בגלל ביטול תורה, בגלל שהם מטריחים אותו לקחת אותו מחמה לצונן, מצונן לחמה ולפייסו באגוזים. אגוזים, אגוזים, חם לי פה, קר לי. הוא משגע את ההורים וההורים נכנעים, שזה גם פשע חינוכי, אבל גם זה ביטול תורה. שגיע את השכל הילד הזה. לכן, לא. גם בילד צריך שילמד, סדר, משמע, לא אכזרי, הכל באהבה. אבל לא יכול לתת לילדים לשגיע לו את השכל. הם משלמים את זה אחר כך בחיים, כי הם בטלנים ועצלנים ומפונקים וכן הלאה, בגלל ההורים, שהם יותר מדי רכים. עד כאן. מזל טוב. עכשיו שאלת. הוא צריך לעבוד, אז אמרתי, יש לו ילדים, צריכים אותו, הוא חייב להיות בבית. אבל לא להגזים. עכשיו צריך לעבוד על הזוגיות.
מתי צריך לעבוד על הזוגיות? שנה ראשונה, הוא יותר בבית. נגיע לרבי ימינו, ורבי עקיבא, איך הוא עבד על הזוגיות? עזוב רבי עקיבא. אשתו התגעגעה להתחתן עם תלמיד חכם. היא ידעה שהוא לומד. כל פעם שהיא חשבה עליו, היא התעלפה מרוב עונג. זה השמחה שלה. היא לא צריכה שום דבר אחר. זה הזוגיות שלה. היא שמחה שהוא לומד. לא צריכים ללכת כל ערב לקולנוע וכל שלושה ימים לבקר אצל הדודה זילפה. לא צריך. זה מה שעושה אותה מאושר. וכמובן, יש לו מידות טובות, יש לו לב טוב, הוא בא הביתה וכולו. קוראים לזה זמן איכותי. הוא לא הרבה בבית, אבל כשהוא בבית, זה שמש זוהרת בנוף חייה. אבל בישהו לא נמצא הרבה. טוב. מה? עבודה. שלא? שלא ירמו. לא פלוג. זה עיקרון ההכללה. יש חוק, יש חוק. אתה לא יכול לומר, אני אלמד לאור הנר, ואני לא אתה. רבי ישמעאל. ובסוף הוא איתה. חכמים גזרו, גזרו. אני עובר באור אדום, כי אין רכבים, כן. יש כמה בבית החולים בגלל זה. יש חוק, חוק זה חוק. כמו שבהלכה יש לו פלוג, גם בחוקים יש לו פלוג, אחרת לא נעשה מזה. נכון? זה חוק די טיפשי, אבל עוד פעם, מי שצריך, כי ההורים שלו לא עשירים, יקבל אישור מקצין העיר. גמרנו, אני ממנה אותך לקחת רשימה של התלמידים, כולם בעצם במשרד, ונחת לקצינה, לא יודע. טוב.